ב-1980 בדקנו צילומי אוויר לאחור, עוד לא נראה שום בולען בשטח. היום יש לנו למעלה מ-6,000 בולענים לכל אורך ים המלח. יש בולענים בעולם, גם במקומות אחרים, אבל אין התפתחות כל כך מהירה של בולענים כמו שיש אצלנו. אני אלי רז, גיאולוג וביולוג. אני הגעתי לעין גדי ב-1973. אמרו לי, תהיה פה כמה חודשים, תארגן את העניינים, והנה אני פה. השינוי שליוויתי בעצם זה הבדלים דרסטיים בפני השטח של האזור. בסוף שנות ה-80 דווח על בולען ראשון. ואז היה ויכוח על הפרשנות, זאת אומרת, החוקרים שעבדו שם בדרום, טענו שזה יהיה דבר שמוגבל לדרום. ואני חשבתי שזה יהיה דבר שירוץ לכל אורך החוף עם הזמן. למרות שככה ניסו ללחוץ עליי לא לפרסם ולא לכתוב ולא להתעסק עם זה, אני המשכתי להתעסק עם זה. המשכתי להתרוצץ על חופי ים המלח וראיתי את ניצני התופעה בכל מקום. כשהייתי מאתר בולען, הייתי מעלה אותו על מפה, מודד את המידות שלו, מתעד בצילום בדרך כלל, ומנסה לגזור איזו תובנה מהפיזור שלהם בשטח, לנסות לפתח תחזיות איפה יופיע הבא. איך פני שטח יכולים לקרוס? חייב שיהיה להם מקום כדי ליפול אליו. האדם לא עושה חשבונות לטווח ארוך, הוא צריך את המים, הוא רוצה אותם מיד. אז צריכת המים כל הזמן עולה ועולה ועולה ועולה. לעומת זה, המקורות לא מתחדשים. היות שמפלס ים המלח יורד, מי התהום בתת הקרקע משנים את מקומם, הם גם כן מעמיקים. וכך נגרם גרעון בנפח בתת הקרקע. בולען שסתקתי בתיעוד שלו, בולען עם פתח לא גדול, הוא פתאום התרחב מאוד ובלע אותי. אני לא זוכר יותר מדי, אני רק זוכר שהייתי באיזושהי פאניקה כזאת של איך לצאת מהמפולת הזאת. אתה לא רואה שום דבר, וממש רעדתי מפחד, התרגשות, לא יודע איך לקרוא לזה. אבל כמו שבאותו מקום שבו ישבתי למעלה מ-12 שעות בלי לזוז, אז עשיתי פעולות מדידה, צילמתי כל מיני דברים. בעצם תיעדתי את הבור, כל מה שיכולתי. אז יש בולען אחד שמתועד מבפנים. תגובת השרשרת האקולוגית יכולה בסופו של דבר להיות הרסנית, וחיים שם יצורים שאתה לא מוצא אותם על פני הגלובוס. כל סתיו וכל אביב עוברות מעלינו מיליארדים של ציפורים. בעקבות הירידה של המפלס, כל המערכת האקולוגית היא תחת איום של הכחדה. אתה לא רואה פה שום אמביציה, שום רצון אמיתי של מקבלי החלטות לפתור את הבעיות. הכל זה ברמה של הכרזות, לא יותר מזה. וזה מטריד מפני שאם אין עבודה, אז אין גם אופק. זאת היא הטעינה החיובית ביותר שבן אדם יכול לטעון את עצמו, זה להיות לבד בטבע. ובמדבר יש לזה עוד העצמה, במדבר זה עוד הרבה יותר חזק. החיבור שלי למקום הזה, לסביבה הזאת, לנופים האלה, זה התחום, זה התחום שממנו אני ניזון, בכל מובן, גם רוחני וגם פיזי. אז אני מרגיש שנפלתי לתוך בור, אבל במובן החיובי,